היום אנשים מבחינה פסיכולוגית לא מסוגלים לשמוע את השם הזה, סרטן. ואני יכולה להגיד שעברתי תהליך מאוד ארוך ומייגע להגיד את המילה הזאת. הלחץ הזה והבידוק היה באותו זמן שבוע התרמה לגדול מחממה בסרטן, והפרסומות, שטיפת מוח לאנשים. אני לא הספקתי לדפוק על העץ, אני מאוד מקווה שזה לא זה. זה היה נורא, זה היה פשוט נורא. יש לי אח תאום, ואח התאום שלי הוא נכה. וזה רקע מאוד לא פשוט, שפתאום לקבל את זה, אוקיי, אז ילד אחד חולה, מלידה אז קיבלנו את זה ואנחנו מטפלים בו. אבל עוד ילד אחד חולה שאני הייתי בריא כמו שור, כאילו, פעם בשנה זה דלקת גרון, וזה היה נסגר. בשנתם הייתי תלוי בחיים וברופאות, ובפרוצדורה של בית חולים כל כך מורכבת, ומי שיודע שאצלנו בארץ הפרוצדורה הרפואית זה מוציא את נשמתנו כל רגע, שזה עוד טופס ועוד טופס ועוד חתימה, ולתקתק, ומי שאין לו קשרים, ומי שיש לו, אין לו מרפקים, ופלפליות נופל בין הכיסאות. כל הדברים האלו זה התמודדות עם המחלה. זה לא רק ההתמודדות הזאת שכל הזמן לחשוב חיובי ולהיות אופטימי. זה כל כך הרבה דברים שזה לא קל. אבל מן אללה. זם. זם, זם, זם. זם, זם, זם. בוא נפזר את מסך האפל. נמשיך לברוח על משחקים של כוח. מותר לך לפקוד לפעמים, כשמשהו נשבר בך בפנים. ספר לי קצת על רגעי הפחד, כאן הרבה יותר לפחד ביחד. כשרוחות קרות יסתרו בחוץ, אשלח בך, יש לך מרות. יום אחד אולי תפסיק לרוץ בין הצללים בנשמה. תודה לאיבי נשמה, תנק יו! אני דני. אני שירן. מה עברת לי? לא נעים. לא נכון, עברנו בסדר גמור. היא סתם מתלוננת. תלוי אצל כל אחד איך זה עבר, שירן. את לא הייתי בכל התקופה. פיזית זה קשה, נפשית כאילו השתדלתי שזה לא יהיה כל כך קשה. מרוב שזה היה לי קשה נפשית, זה השפיע גם על הפיזי. דווקא אני בולה יפה. כשאני נכנסתי לזה, זה לא היה לא היה לי מחשבה על מוות או משהו, לא חשבתי על זה בכלל, חשבתי שאני פשוט צריכה לעשות טיפולים ולצאת מזה, אין פה שאלה. אבל ככל שהזמן עבר, זה נהיה יותר קשה, זה קשה מדי.
נכון שאמרת כמה שגרה קשה, באמת קשה להיכנס למסלול הזה של בית החולים, וכל הזמן התלות והלחץ והמתח, וגם הקטע הזה, שזה צלקת לכל החיים, אני לא אגיד לך שלי זה לא כואב, זה חלק מהחבילה. כאילו, אני אומר כמה שהמחלה הזאת נותנת, גם לוקחת הרבה, אבל היא לא... זה נורא בולשיט מה שהיא נותנת. בולשיט, בולשיט, כאילו, באמת. אנשים אומרים שזה נותן משהו בשביל לעודד את עצמם עם עצמם, לא באמת שזה נותן. להתבגר, לא יכלתי להתבגר בשנתיים הבאות לבד? להתחזק עם עצמי, לא הייתי יכולה לבד? זה שטויות. אני כאילו יכולה לשבת איתך ולהגיד לך, וואי, אני התחזקתי, אני התבגרתי, וחלק מהדברים נכונים, אבל חלק גדול אני סתם מחרטט לך, כי אני רוצה להרגיש טוב עם עצמי שעברתי את זה, ואני יכולה להציע מזה משהו חיובי, אבל זה פשוט לא, זה פשוט הרס לגוף ולנפש. אין יותר, אני לא, זה אחד הדברים הכי גרועים שיכולים לקרות לבן אדם. פשוט נכון. עכשיו, זה אפילו עוד יותר גרוע, נגיד, זה שעברת את זה ואתה מודע. אתה מודע לכמה סוגי מחלות יש, ואתה מודע למה קורה לך סתם, ספירות שלך נמוך. זה עוד יותר מכניס לפוביות של צומחת לך, כאילו, אוצ'קין, גודל לך סתם בלוטה, כי כואב לך הגרון. אין, זה כאילו מחשבות התאבדות. אתה ישר נכנס פרנואיד, כאילו מה יקרה, מה קורה עכשיו. קשה לי לקבל את זה שזה נפל עליי. קשה לי. זה לא פייר. למה אני ולא מישהו אחר? למה אני? מה? אלוהים תמיד בוחר את האנשים שהוא חושב שהם מסוגלים לעבור את זה ואין מה לעשות, כי אני חושבת שכאילו למרות כל הקושי וכל הצער והכאב, אבל אני בחיים לא אחשוב על זה, להשוות ולהגיד למה לי כן ולהם לא. שירדתי במשקל, וגדלה לי בלוטה. והדבר הראשון שחשבתי, למרות שאין לי שום רקע ושום ידע בסרטן, זה שזה סרטן. ועשיתי ביופסיה, ואז גילו לי שזה הודג'קין, סרטן. החזקתי את השיער שלי, ממש בטירוף, כאילו... זה הדבר הראשון שקפצתי לראש, סרטן, השיער, שזה היה דבר נורא חשוב. היה לי שיער שהייתי קשורה אליו. היה איזה לילה שכבר הרגשתי שנופלות עליי שערות, ונכנסתי למקלחת ולקחתי מספריים, ופשוט גזרתי את כל השיער ממש, ויום אחרי זה עשיתי גלח. זה היה טראומטי, ממש טראומטי. איבדנו את התמימות של החיים. וזה משהו... בגיל כזה זה נורא לאבד תמימות של החיים. את כל החוסר דאגה הזאת של גיל 17, שהדבר היחיד שעובר לך בראש כאילו ושממש מדאיג אותך זה המבחנים והבגרויות. שום בריאות, אין שום עניין של בריאות במחשבה של גיל... כן, אתה לא מתעסק בזה בכלל, בריאות, כאילו מי... זה מה עכשיו, מה עוד שנתיים אחרי הצבא, איפה אני אלמד, זה הדאגות, לא... כן. לא אם אני אחיה או ימות, או לא דאגות כאלה, כן. בסדר, אז קרה המחלה, ועדיף כאילו להפיק מזה את המוטב לדעתי. היינו בארצות הברית, והכי נהננו בעולם, ואנחנו פה והכי נהננו בעולם, והכרנו את רועי מגל, שהכי מצחיק אותנו בעולם, והכרת אותי ואני הכרתי אותך. ברור. כל כך הרבה דברים שכאילו... בלי המחלה הזאת בדוק לא היינו עוברים ברגעים אלו ממש, ואז בסדר, אז קרה המחלה, ועדיף כאילו להפיק מזה את המוטב לדעתי. תבין, ככה אני הסתכלתי על כל העניין. היית מוותרת על כל זה, דנית? בטח. לא הייתי אפילו חושבת על... שנייה לא הייתי חושבת.
ברור. שירן? לא יודעת. זה נשמע כאילו, וואלה, סרטן וזה, לא יכלו הייתם ביותר יותר גדול, אבל באמת שחוויתי כמה דברים, וגם למדתי על עצמי כל כך הרבה דברים מהסרטן הזה, כאילו, שאני לא יודעת אם הייתי מבטרת על כל העניין. לא לבכור, תמיר, אל תבכי, לא, לא. אנחנו הולכים לקבל דם במלון. זה כמו מקום, כמו מרפאה. מרפאה באמסטרדם. אל תבכי, אל תבכי. אנחנו הולכים לקבל מנת דם וחוזרים למלון. אני מבטיחה לך. נכון, מחזירים אותנו למלון? בהחלט. הנה, קיבלת עוד אחת. אל תבכי, אל תבכי, טוב? טוב, תן חיוך, כיף. אתה סומך עליי? אז תן חיוך לאמא. תן לי חיוך כפה עליך, תן לי חיוך. לא, לא, אל תעשה לי עצור. אנחנו נקבל מנה גם ונחזור, טוב? חם לך, מאמי? תוריד את הכובע, אני נגב לך, כי אתה אחרי אדווין. הקושי הכי גדול שגיליתי שהוא חולה. זה היה דבר מאוד מאוד קשה. עכשיו אנחנו מתמודדים. בעזרת חברים, בעזרת אנשים טובים כמו חיים שמוציא אותם ונותן להם ימים יפים, נכון? לראות אותו ככה זה... זה פשוט קשה. זה הולך ונהיה יותר חמור. התחיל טיפול ניסיוני שהוא השלישי בארץ שמקבל אותו. לא הייתה לנו אלטרנטיבה אחרת. פשוט הוא קיבל את כל הטיפולים שהוא לא הגיב אליהם. הוא אחד משלישייה, יש לו אח ואחות. כן. כשמאוד אוהבים אותו ועוזרים לו, צריכה לראות אח שלו, איך הוא עושה לו משה, זה ברגל. איך הוא מקיב, הוא מנקה לו, איך הוא מחזיק לו את הראש. פשוט להתגאות בהם. תמיר, אתה שומע אותי? לפיפי. בסדר. היי דבורה, בוקר טוב. מה שלומך? איך ישבת? מצוין, לא רוצה לקום. אני צריך קור, קור! לך, את לא תעזור בטוח? לברכיים, נוי! אמבטיה לא תעזור בטוח? לא, אני צריך משהו קר! אז אני קר! אעשה... אז אני אעשה אותה טיפה... לא, אתה לא מבין! רזון, רזון! לא טוב? רזון! עם קרם, עם קרם!
אתה רוצה להביא את המשחה שלי? לא, אתה רוצה להביא את המשחה? ספג יותר לאט כאילו, או מה? זה טוב. זה אני ראיתי מה זה, לא, לא עזר לי. כן, כן, כן. שים בשביל אותי לי, זה מה שיש, מה? כן, אבל אני לא שם הרבה, אני שם ממש קצת. שים לו, שים לו. פה, פה. נעשה לו. פה, בירך, בירך. הייתה מחלה, סרטן עור שקוראים לה מלנומה ודיאסטינום. unusual, לא רגיל. אז מטפלים פה, כימותרפיה, ניתוחים. עד שאחרי 8 שנים עשו לי השתלה. מחפשים מישהו שתואם לך 100%, מוציאים דם מהווריד, מעבירים ממנו את המח עצם, שזה לא כואב, כמו עירוי. כי מה כל הקטע? המערכת חיסון שלך לא מצליחה להעיף את הגידול. אולי המערכת חיסון שלו, שהיא תואמת לך ב-100%, תעיף אותו. יש בעיה אחת. המערכת חיסון החדשה מתחילה לתקוף גם את הגוף שלך. התופעה הזאת נקראת GVHD, וזה מה שיש לי בעור. זה מה שיש לנועם. השתל תוקף את הגוף ממש חזק. יש לך ממש קילופים. אני ממש, היה לי ידיים, לא יכולתי לקפל אותם, אז אני מבין אותו. ולאט לאט זה עובר. בוא, אני מבקש שחורי יהיה ברבע. יאללה, בואו נסור. כמה זמן אני חולה? 9 שנים. אבל אני כבר, ברוך השם, בריא. אני רק... זה תופעות לוואי. אבל כמו שהרבה אומרים, יופי הוא דבר פנימי. דבורה היא האישה שעומדת פה מאחורי הכל בהולנד. היא זאת שמארגנת את הכל. ואם אנחנו בלעדיה, אנחנו היינו בארץ, לא היינו פה. הכל בזכות דבורה. אז זה המעט שאני יכול לעשות. ואני קיבלתי את שי, מתנה. כל פעם שהיא תראה את הכלב, תיזכר בי. אני הייתי בת שנתיים, והייתי ברוונסברוק, כמו אושוויץ. בהולנד? לא, בגרמניה. וזה נס גדול שאני חיה. יתר מהאנשים מתו. ואני תמיד אומרת, זה כל כך זכות גדול שאני חיה, מוכרחים לעשות משהו עם החיים. בגלל זה אני עובדת בשביל זכר מנחם. מוכרחים לעשות משהו בחזרה. שלנו זה כף זין, סיוון, 16 לשישי. 2004. בדיוק יומיים קודם, שהיה אמור להיות היום שני לנישואים, אז קיבלנו את ההודעה למחלה. הוא חולה. היה לנו יום נישואים מיוחד. שאלתי אותו הרופא מה זה, אז הוא אומר לי, זה או רע מאוד או רע מאוד מאוד מאוד. האמת שלא עובר כלום, המוח שחור. שנייה אחרי זה, אז כל אחד מקבל את זה אחרת. אני אמרתי לעצמי, אוקיי, זה הגיע, אין מה לעשות, זה פה. אני עוברת את זה ולא משנה מה, בעיקר מבחינה נפשית. הוא פחד שהוא יהיה נכה, אמרו שהוא יהיה נכה, לא יודעים מה יקרה. הוא אמר לי שאני צריך לעזור לו אולי כל החיים. זה לא אכפת לי, זה לא משנה מה, לא מעניין אותי, העיקר תהיה בריא, תנצל מזה, תצא מזה, נגמור עם הגידול וזהו, ומצידי שתהיה נכה. בתקופה מסוימת נחשבתי לאופטימית על גבול המדומיינת במשפחה. כשהוא חלה, חודש אחרי המחלה, הרופא בא ונתן לו את התוכנית. התוכנית היא כזאת, היא 4 טיפולים, שזה לוקח 3 חודשים, חודש מנוחה, חודש ניתוח ואז מנוחה, עוד 4 טיפולים, ואם ארצה השם אחרי זה זהו. אז עשיתי חשבון, ככה, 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 התקופה הייתה אב. אמרתי, אוקיי, בפסח הוא מאחורי זה. זוכר אבל שפעם כששחרפתי ממש בתקופה הכי קשה, היה לי זיהום קשה שכתוצאה מהירידות של הספירות, אז קיבלתי זיהום קשה ושחרפתי ממש בלי יכולת לזוז. ואז היא אמרה לי, תדמיין לעצמך עוד 5 חודשים, שאתה הולך ואנחנו מטיילים, ואתה מחזיק את הילדה שלך הקטנה, ושהכל טוב, אתה יודע, עוד 5 חודשים זה מה שיקרה. אמרתי לה, אני לא מאמין. זה עוד דבר, באמת, הילדה.
משהו שמאוד מחזק, מאוד... מאוד יש מאוד. יש תקווה לחיות, כל הזמן רוצים לחיות רק בשביל הילדה. כל הזמן רואה אותה ולא יכול לדמיין אותה שהיא תחיה בלי אבא. אמרתי, רק בשביל זה אני חייב בכל הכוח, לא משנה איזה אבא אני אהיה, אם אבא נחיה או אבא לא נחיה, אבל שתדע מי זה היה אבא שלה ושתכיר אותו. זה באמת, והיום נישואים, אני גם זוכרת שהוא אמר, ישבנו על הספה ובדיוק דיברנו על זה שלא נשברים, זה היה יומיים אחרי שגילינו, שלא נשברים ולא לא מבטרים ומשתדלים להישאר במצב אופטימי כל התקופה הזאת, ו... ופתאום הילדה הגיעה כזה והיא בדיוק התחילה ללכת חודש קודם. ובחרת, פתאום הוא אמר את המשפט הזה שמסכנה, הוא כזה, לא שנינו חשבנו על זה, אבל פתאום הוא אמר את זה, אם יהיה לה אבא או לא יהיה לה. זהו, ואז התחלנו לבכות עד שגיסי ואחותי הגיעו ולקחו אותה מרגע. ואלה, אתה זוכר את זה? אתה אומר איש? דווקא בתקופה של המחלה היא כל כך... הרבה פעמים אמרתי לעצמי, אני לא מאמין איזה... למה קיבלתי כזאת אישה? אמרתי, אולי אלוקים עשה לי את המחלה הזאת כדי שאני אשלם בשביל שיהיה לי זכות לקבל כזאת אישה נפלאה. ואיך היא עומדת, ועד היום היא עוזרת לי לקום, להתלבש, הכל. יש גבול. וואו, טרנסים, נמרית. מה היית רוצה לעשות בעתיד? כוונות של שאלות תאורות. כוונית. להיות שחקנית? בעזרת השם. מה התוכניות לעתיד שלך? שלי. קודם כל להתחזק בריאותית, ולהיות מאפר מאוד גדול, וסטייליסט, אולי גם בצוף שיער נכניס רק פיסול שיער, זה אני עוד מתלבט. ובעזרת השם לעשות ליין מוצרים שלי, לפתח מוצרים שלי של קוסמטיקה ואיפור. וכזה רואים אגב, יהיה כזה איזה משהו... זה יקרה. ביצוצי. זה יהיה. מה זה יכול לקרות? זה יהיה. זה יהיה! שאימא באה איתך? כן, מאוד. כן? ואם אימא לא הייתה באה? אני לא הייתי יוצא. אימא עדינה, היא היה צריך להזריק לי איזו תרופה, שרציתי שאימא תזריק לי אותה. האמת היא שהוא גם לא אוהב שנכנסים לפרטיות שלו. אז הוא לא נותן לכל אחד, ובגלל זה הוא רצה שאני אבוא איתו. נכון, תמיר? הוא לא אוהב שרואים אותו, לא נכנסים איתו לפרטיות, כי הוא לא הולך על הרגליים, הוא לא עומד. מאוד קשה לו. מקווה שהוא יחזור לזה. נכון, תמיר? עזרת השם. עזרת השם, הוא היה שחקן כדורגל. יאללה, בואי, ממו, בואי. נכון, קצת חיוור? לי ולתמיר, שאותו סוג מחלה שלנו עם סרקומה, סוג מאוד קשה. הוא מתפשט מאוד מהר על העצמות. הוא אוכל פשוט את העצם. איפה מקום הגידול יושב? והסוג כימותרפיה של הטיפול שלו מאוד מורכב וקשה. לא אשכח איזה כאבים היו לי, אמרתי, מה זה, אלוהים? כאבים שאי אפשר לתאר. אי אפשר, סגרים המתאים. אין, אי אפשר לתאר את הכאבים. אני אומרת לך, ותמיר הוא ילד מאוד חזק. היה בא לבית, לוקח אופטלגין נוזלי וזהו זה. בגלל החוזק שלו לא הבחנתי במחלה שלו. 8 חודשים הוא תהיה לי עם זה ולא ידענו כלום. תמיר, אתה איתנו? כן. אני לא שומעת אותך. אני
הוא בא לפה עם שיער. ממש, היה לו מלא. ביום השני נשאר לו. אבל לא, הכנתי אותו לזה. הוא ידע. טוב, הוא מודע לכך, זה לא פעם ראשונה שהוא... לא, אני אמרתי לו, ברגע שזה נושר גם, זה נותן לי כוח. זה נותן לי הרגשה שהטיפול כן עוזר. כי פעמים שעברו זה לא נשאר לו. וזה הדיג אותי. יש לך ידיים יותר עדינות מאישה אתה. כן, אני עדין. מה זה עדין? זהו, מאמי. תפזרי רגע את השיער. תמיר, מה אתה אומר? תסתכל על אימא. יפה? כן? אהבת? כן. יופי. גשום. איך החוויה עד עכשיו עם הילדים? מאוד לא שגרתית, נעימה, מעניינת, חבר הגשום. קל החבר'ה מספיק, הוא עייף, יש עוד הופעה בערב, מספיק חבר'ה, יש עוד הופעה בערב, תודה, זהו. מספיק, טוב ככה, ב-12 מכון, אחד הכבי חזרה. המנהל שלי. יש לי את הכוס הכחולה, החזקתי עם המים, חצי אלכוהול. חצי קפה. מה? ובלעדיה אני לא יכול, אלפי חיילים בצפון. אני מפשיט את עצמי ונותן את הכל. אל תתחזק, אל תנמק, אל תעזור. אל תנמק? אל תנמק. תמיד חשוב להמציא. אל תנמק? אל תתחלק, אל תנמס, אל תעזור. וגם אם קשה, אל תעזור. ואל תנסה להבין שככה גדול. המלכה מתוסכלת ויהיה לה קשה לעזור. תמיר, תן לי, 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 תן לי
היה יפה, נכון? היה שווה? היה שווה? היה שווה. כן, כן. זהו, נהנית, אה? אני לא הכרתי את הילדה הזאת, אבל כל מחנה שאני יוצאת אני שומעת דברים כאלה. גם במחנה הזה אני יצאתי ושמעתי שגם ילדה קטנה בת אולי 7 גם נפטרה. וכאילו לפני שנה הייתה איתי במחנה. גם לא קל לי לראות אנשים שהייתי רואה אותם רצים ונהנים מהחיים במחנה שעבר. ובמחנה הזה הם בקושי זזים. זה לא קל. כל פעם שאנחנו בטיול עם זכרון מנחם, אנחנו שומעים על מישהו שמת. איך זה? אתה לא מאמין שהיא מתה. פשוט לא נקלע. היינו אותה בעולם באיזה שבועיים. זה כאילו היה הדבר הכי חמוד בעולם, ויש לה גם משפחה בניו יורק וזה, אז הם חיכו לנו בשדה תעופה. ואין, כאילו, זה לא פייר, זה פשוט לא פייר. שילדה בת 10 שכאילו לא עסקנו בחיים שלה. לא בסדר. ילדים, ניכנס למלון. חבר'ה, כל הילדים למלון. כל הילדים למלון. בואי, יש פה אתה, סתם. לכו תעודדו את הגבר, לכו. אתה קוראים לו? תמיר. תמיר, תמיר, גאו מיקי, גאו מיקי. עכשיו תמיר בחר שיעור. יאללה, משהו כתבי. אלוהים נתן לך במתנה דבר גדול דבר נפלא נה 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 את המילים אלוהים נתן לך במתנה את החיים נתן לך שדות ירוקים עצים אליו לבים ירח שמיים וכוכבים נתן לך חגים ושבתות נתן לך את ישראל ואת ארץ האבות ירח שמיים וכוכבים מה את לא מגננת שלי? מה את עובדת? אני לא זם זם כאן ויאללה בלגן ואופ פופ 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 בלגן תגיד לי, אתה יושן איתי וקמיתי? אין, כתוב גם תמיר, כתוב פה תמיר. We will take now the ticket. Everyone will put the ticket in. Okay. הצ'ק-אין מיוחד לנו פה, זה, אתה רואה שזה די נדיר שקבוצות מגיעות ועושים להם את הצ'ק-אין במלון. זה באמת תודות לאלעל, לעזרה שלהם. Oh, thank you very much. Goodbye, have a nice day.
אני הרסתי לבד. מהרגע שהלכת עד עכשיו איפה היו העתיקים? בחדר איתי. לא נתנו לי, אין שום חפץ חד. פן מברשות, פינצט הנחשב, לא עשתה לי. I don't want to go to my home. It's okay. Thank you. There you go. There's a Sunday.